אלוף בינויים עוזי דיין, שלום לך. שלום שלום. ברוך הבא לבאקה. לכבוד הוא לי. תודה לך. אז רצינו לדעת מה אתה עושה פה היום בבאקה. אנחנו היום יום חג היום, אנחנו פתחנו פה רשמית את הפארק הירוק הזה עם כל המשחקים לילדים. בקיצור כיף גדול, מקום שאני רואה כמה הוא טוב, ואני גם יודע שבערב באים אליו עוד הרבה יותר אנשים, הרבה יותר ילדים מכל הסביבה. ואתם הרשות הראשונה, העיר הראשונה בישראל, העיר הערבית שלקחה ושמה כסף גדול בשביל לעשות כיף לילדים. אתה מרוצה מהעשייה פה לגבי הפרויקט שמימן מפעל הפיס? אני גם חושב שהבחירה היא נכונה של הדברים שעושים פה. הכסף שאנחנו נותנים הולך פה כמעט כולו לחינוך, ומה שלא לחינוך הולך לדברים תרבותיים ולמשחקים לילדים כמו כאן. ואני מרוצה מאוד סיבה, כי אני רואה שאתם עושים פרויקטים הרבה יותר זולים ממקומות אחרים. זה מעניין איך, אבל כולם כדאי להם ללמוד איך עושים. אני חושב שהפארק הזה עלה 1.2 מיליון, וכל מקום אחר היה עולה פי 3. ומה לגבי מימון מפעל הפיס לפרויקטים אחרים בבאקה? אנחנו שמענו מראש העיר על היכל תרבות. יש פה פרויקט אחד גדול שזה חלום כאן של העיר לעשות, וזה היכל תרבות של איזה 400 מקומות. זה דבר מאוד יקר. דיברתי עם ראש העיר, הוא הסביר לי איך אתם יכולים לעשות דברים יותר בזול, ומה שסיכמנו זה שאנחנו נעשה את כל המאמץ שאנחנו יכולים בשביל להקצות כסף. העירייה תביא כסף נוסף, ואם באמת תוכיחו שההיכל תרבות הזה יכול להתכנס לסכום המדובר, אז יהיה פה היכל תרבות. דבר אחד אני יכול להבטיח, לא נשאיר אתכם לבד במאבק הזה למקום של תרבות. תודה לך וברוך הבא לבאקה גרבייה. לכבוד הוא לי ולעונג הוא לי, ואני גם אוהב את הסלוגן שלכם שבאקה היא עיר של שלום. בעזרת השם, אינשאללה, יבוא על כולנו שלום. תודה רבה.